עולם החינוך הוא כל כך קרוב לליבי. ואם אתה שואל אותי באמת עם יד על הלב, חינוך זה בעצם התקווה היחידה שלנו, עם היהודי, להמשיך ולנהל פה מעצמה אזורית בשכונה המטורפת הזאת שנקראת המזרח התיכון. וכמו שאתה אמרת, בינה מלאכותית מביאה לעולמנו מהפכה אחרי מהפכה משבוע לשבוע, ואשכרה אנחנו שואלים את עצמנו, איך ייראו, איך תיראיין הכיתות הלימוד בשנת 2034? עכשיו, לפני שאני אפילו אתחיל להסביר, בואו נראה איזה טעימה קטנה מהעתיד שנמצא כבר כאן. By 60 to 100 heartbeats per minute in resting adults. Through a blockage in the coronary vessels, cells can be damaged or die if not treated. Irreversible death of heart muscle tissue. מה שראינו כאן זה בעצם סטודנט לרפואה שלומד את האנטומיה של הלב, רק שהפעם במקום ללמוד מילים או תמונות מתות מהספר, הוא בעצם רואה את הכל באמצעות מציאות רבודה, בעצם באמצעות משקפי ה-AR, Augmented Reality של אפל, שנקראים Apple Vision Pro. ובעצם זה מביא לנו טעימה קטנה מהעתיד. קודם כל חשוב לומר, דני, אני לא נביא, והנבואה ניתנה לשוטים. אבל בעצם אנחנו מסתכלים על הדוגמאות האלה שנמצאות כבר כאן היום, אנחנו יכולים רק לנחש. האוסף הראשון של כלים זה בעצם כלי בינה מלאכותית שיאפשרו לילדים שלנו, לתלמידים של העתיד, לחשף לכמות עצומות של אינפורמציה. כן. חלק מהכלים אנחנו כבר מכירים אותם היום, כמו ChatGPT, Gemini ודומיהם. נכון. החלק השני, המשפחה השנייה של כלים זה מכשירי Augmented Reality, או AR, או מציאות רבודה. זה בעצם אותם כלים שיאפשרו לתלמידים לראות בצורה תלת-מימדית והרבה יותר חיה את האינפורמציה הזאת. זה מה שיהפוך את המידע להרבה יותר מעניין בשבילהם ויעודד אותם ללמוד עוד יותר. אוקיי, אתה חושב שילדים עם הפרעות בתקשורת למשל, או בעיות חברתיות, ה-AI יכול לעזור להם? אמרת שלא נביא, אבל זה... איך זה הולך לראות? ברגע שאתה רואה לב פועם בתלת מימן מרחב בכיתה, כל הילדים שאמרו ביולוגיה או הנדסה או מתמטיקה זה לא בשבילי, מקבלים מענה. אבל בוא נשאל שאלה קצת אחרת. מה הן המיומנויות שהפכו את הילדים עוד 10 שנים מהיום לתותחים, אוקיי? בתחום הלימודי. אז זה בעצם 3 דברים. זה השגה של מידע, היתוך של מידע והעברה של ידע. החלק הראשון נקרא בשפה הטכנולוגית prompt engineering, זה בעצם השלב של השגת המידע. זה היכולת של בן האדם לתקשר עם בינה מלאכותית ולבקש ממנה את המידע הרצוי. הדבר השני זה היתוך של המידע. מתוך בליל הענק הזה של המידע, התלמידים של העתיד יצטרכו להיות מאוד ביקורתיים ולברור את התבן מתוך המוץ, את העיקר מתוך התפל. והחלק האחרון זה משהו שגם היום אנחנו מכירים ביתר סט, העברה של הידע. וברגע שילדים ותלמידים והאנשים של העתיד, של העולם העתידי, יהיו פחות תלויים בהשגה של מידע, כי המידע היה כבר נגיש, בעצם מה שייחד אותם זה יכולת להעביר אותו בעל פה לשומעים. כן. וזה בעצם החלק השלישי. אז תראה, ברשותך דני, יש לי מסר שאני רוצה להעביר מדם ליבי למורים וההורים שצופים בנו כרגע. אל תמנעו מהילדים שלנו להשתמש בבינה מלאכותית. אל תהיו כמו המורים של ה-90s שאסרו עלינו להשתמש בגוגל והכריחו אותנו להשתמש באנציקלופדיות כי אמרו שזה מדרדר אותנו. תשמע, זה מסר באמת חשוב להורים. מאור פריד, אנחנו מקווים שאתה תהיה מורה מוצלח לא פחות. ואם אתם רוצים להכיר את כלי הבינה המלאכותית ואת הכלים הטכנולוגיים שכבר עכשיו יכולים להפוך את הילדים שלנו ליעילים וטובים יותר בכיתות הלימוד, מוזמנים לעמוד האינסטגרם שלי, מאור פריד, המון אמצעים טכנולוגיים מחכים לכם שם.